יאללה, פעם רביעית. לא, זה מצלם. רגע, אבא שתחכה לי. יאללה, אמא. פעם רביעית קופצים את המדרגות. אלוהים, רגע, עד שאני לא יושב בזווית. ינאי, בואי לדחוף איתו. בואי, הנה. אני הכי בטוח. רגע, לא, עוד לא. עוד לא. רגע, הראש שלי יותר... וואי. יאללה, יא אלוהים, כן. כן. הוא דפוק בראש, הוא נפל גם על החומה. יואו. ינאי, לך תראה שהכל בסדר איתו גם. וואי, לראות. מה? מה אחת ההתרסקויות הכואבות? מה את חושבת על אבא שלך? שהוא קצת גנוב. איזה התרסקות, אין דברים. אז תהיה פעם אחרונה? אבא, אני לא חושב בשביל...